יושב מול המטפל, ברקע מוזיקה נעימה. חדר נעים, מסתכל מסביב, הכל נראה רגיל. פתאום החומר עולה. בום, בשנייה אני בתוך האימונים, כולם פצועים מסביב. הכל חי, כאילו זה קורה עכשיו. אני באמצע האימונים, לחץ אימים, הכל על זמנים מאוד קצרים, כולם מפורקים. רק 10 מתפקדים. הגוף מתפרק מהעומס, לא מתפקד. אני נותן לו פקודות והוא לא מגיב מרוב עייפות. הכל קרוע ושבור מבפנים מרוב עומס. הכל פצוע, לגוף אין זמן להחלים. מרגיש איך כל השרירים שלי רועדים ממאמץ, מהמשקלים, מהמרחקים, מהעומס. אנחנו ישנים 1.5 שעות בלילה. מסתכל מסביב, אני במסע. כל הזמן קר לנו. שנייה מפסיקים ללכת, אני קופא. קצב הליכה מטורף. הליכה, ריצה, כל המסע. מרגיש את השעות וההליכה. כל הזמן אנחנו ב-110% יכולת. רואה בבהירות איך כל הזמן אני על סף שבירה. ואז אני עובר את נקודת השבירה. ותחושה מוזרה בגוף, מין אופוריה ממכרת. רואה איך במשך החיים הובלתי את עצמי שוב ושוב לנקודות השבירה האלו. בטרקים קיצוניים, באימונים באומניות לחימה, בעבודה. רואה איך כשעוברים אותן אפשר ללכת לנצח. מרגיש איך הכל מבפנים זז הכי מהר שיש. ואז, בום, הכל נעצר. פותחים אלונקות, הכל משתנה, מן קצב איטי להחריד מלא סבל. רואה איך אני נע בין התחושות האלו, מהירות שיא ומשהו איטי ומלא סבל. ואני רואה איך גם בחיים אני נע בקיצוניות בין שתי החוויות הללו, ואני משחק עם ההכרה בין שני המצבים, מהירות שיא ואיטיות מלאה בסבל, מלא עצב וכאב. והתודעה נפתחת לאירועים. כל הגוף פצוע, מיליון פציעות ששכחתי, מהפקל, מהנשק, שיחים קוצניים שורטים לי את הבשר, האפוד, הציוד קורע לי את הגוף. מרגיש איך הציוד עדיין יושב לי על הגוף, ואיך כל ציוד שסחפתי חותך לי בבשר וגורם לי לכאב אחר. ואני רואה איך הכאב הזה ממכר, ואיך אני משחזר אותו כל החיים. מרגיש איך הכסדה מועכת לי את הראש, ואיך כאבי הראש שאני סובל מהם שנים הם מהכסדה הזאת. מדהים אותי הדיוק של התחושות, מיליון זיכרונות קטנים של חוויות שונות. והחומר רץ, הוא מתקן הכל. הגוף נעזר בחומר לרפא במהירות עצומה, מין פלא שכזה. מרגיש תחושת רווחה עצומה, כמו שחרור מכלא. הציוד, הכסדה, הכל יורד לי מהגוף. הקלה עצומה.